הירושלמי מספר על אחד מהתנאים שפגש אותו איזה גוי, מלך גוי. הוא היה מאוד מאוד מעריץ אותו. יום אחד הוא קרא אליו הביתה, קרא לו אליו הביתה, ואמר לו, בוא, שב. כן, יושב. הלך, הביא לו חזיר, אמר לו, תאכל. אבל אנחנו לא אוכלים דברים כאלה. אבל מה? אני אומר לך, לאכול אתה לא אוכל? אני הורג אותך. אמר לו, בבקשה, אני עושה שבא ישראל, שנייה, תן לי להגיד את הפסוקים ותהרוג, בבקשה. אמר לו, קום, קום, אל תאכל. תדע לך שאם היית אוכל, הייתי הורג אותך. הייתי רואה שאתה שקרן, עכשיו אני רואה שאתה יהודי אמיתי. לך. חברים, גדולי עולם הבינו מה מאכלות אסורות עושים. אומר בעל התניא, דע לך, גם אם אדם יאכל בשוגג, בלי לדעת, גם בלא דעת נפש, לא טוב. אומר, גם אם יאכל, בלי ידיעה, בשגגה גמורה, יאכל לשם שמיים, ויושב אכילה לשם שמיים, היה פה סעודת מצווה, והוא אכל דבר איסור, תנו מה אומר בעל התניא, פחדים. הרבה אנשים לא מבינים למה נכנס להם תורה בראש. בואי נלמד גמרא, לא מבין. לא מבינים למה הם כעסנים, עצבנים, אש! לא מבינים. לא מבינים למה יש להם טינה על מישהו זה 200 שנה, כמו איזה גמל. לא מבינים. לא מבינים. בואי נה, אני בתסביכים. אח שלי, זה תסביך של חזיר. זה תסביך של גמל. זה תסביך של פרה, זה תסביך של תולעים, זה תסביך של ג'וקים, זה תסביך של חיפושיות. הלו, יש לך מלא סוגי תסביכים. הבנת? יש אנשים שלקחו כל מיני דברים, כל אחד דופק לך משהו אחר במוח. שמום אומר בעל התניא, פחד אימים. אומר הרב, שאף מי שאכל מאכל איסור בלא הודעה, בלי ידיעה, לשם שמיים, לעבוד השם בכוח אכילה היא, וגם פעל ועשה כן, וקרא והתפלל בכוח אכילה היא, אין החיות שבעולם מתלבשת בתיבות התורה והתפילה כמו היתר מפני איסורה בידי הסתרא אחרא. היא קשורה בידי הסתרא אחרא, שזה קוראים למאכלות אסורות, הן כבולות בידי הסתרא אחרא. משלוש קליפות הטמאות ואפילו איסור דרבנן! אפילו איסור דרבנן! מה? בישולי גויים! שחמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. ולכן גם היצר הרע, כוח המתאבל לדברים האסורים, הוא שד משדין וכרעין, שהוא יצר הרע של אומות עובדי גילולים. יש שדים יהודים, זה שד עוד יותר גרוע, שד גוי. שד עם קוקו. עגילים, עם קעקועים. שד ג'קסון. יודע מה זה? שנפשותיהם משלוש קליפות הטמאות, מה שאין כן היצר הרע וכוח המתאבל לדברים המותרים, למלות אהבתו, הוא שד משדין יהודי לפי שיכול לחזור לקדושה כדלאל. שומעתם חברים מה זה כוח של טומאה של מאכלות אסורות? אז בן אדם בא ויד ליד לבן אחר, מי שקרא פעם את הספר, הייתי מאוד שמח שכל אחד פעם עשיתי את זה, הבאתי פה לכולם. הייתי מאוד שמח שאנשים פעם יקראו את הספר בכור ההיתוך. האמינו לי, מי שיקרא את הספר בכור ההיתוך, לא ישן איזה שבוע, אבל אחרי שבוע אתה תהיה ראש המים כזה, שאתה תלך ברחוב ככה. כור ההיתוך, עם בעל מגלה עמוקות, שהיה צדיק יסוד עולם קודש קודשים מפחיד. מפחיד, מביל על הרעיון. בעל רוח הקודש מביל. רבותיי, היה בדור שלו שני ילדים, בקיצור נמרץ למספר לכם, שהלכו והתפקרו וירדו והלכו ופתחו בגדלותם ביחד בית מטבחיים והיו מוכרים ליהודים, צדיקים, בהמות, טרפה. שמעתי שעכשיו באור יהודה תפסו איזה מסעדה, של איזה מישהו שם, שהיה מביא כל פעם בשקיות שחורות, כבשים מערבים, טרפות ואנשים אוכלים. אוכלים. היה פעם ברמת גן איזה שוארמה, היה מכניס מאחור הסוסים. ואנשים אוכלים שוארמה, ואומרים, שוארמה הכי טובה שיש. ראית, הסוס זה מסתמה כנראה, משהו טוב, לא? פתאום אתה רואה בן אדם בבית עושה, מה קרה לי? סוס. דיה! בטח אשתו אומרת לו, דיו! הלו? פתאום אחד עושה לך, כנראה הוא היה עם פינוקיו בעיר של החמורים. החמור הזה גם אכל משהו, נו? תגיד לי מה אנחנו מצפים מעצמנו לראות בעולם שלנו שאנשים אוכלים שרימפסים, פירות ים, כל מה שזז. אתה מצפה שבן אדם כזה יהיה בעל מידות, בעל דרך ארץ, בעל בושה, בעל רחמנות, בעל גמילות חסד? תשכח מזה. הבן אדם הזה אטום לב, הבן אדם הזה רע מעללים, הבן אדם הזה נטמע מכף רגל ועד ראש. זה הבטחה של התורה שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תיזהרו ותשמרו מאלה אתם שלי, ואם לא אתם שייכים לנבוכדנצר וחבריו, אני לא רוצה אתכם.
בשביל זה הוצאתי אותך מארץ מצרים, אומר רשי, אם לא הוצאתי אותך מארץ מצרים, רק בשביל תיזהרו ממאכלות אסורות, די לי, מספיק לי, אומר הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך.